בעולם של טולקין, גנדלף הוא אחד מ5 קוסמים שנשלחו על ידי הוואלר להנחות את תושבי הארץ התיכונה במאבקם מול כוחות האופל של סאורון. הגוף של גנדלף היה בר תמותה, נתון לחוקים הפיזיקליים של הארץ התיכונה, אבל רוחו היא בת על מוות, כפי שניתן היה לראות כשמת כגנדלף האפור, וקם לתחייה כגנדלף הלבן. על פי תסריט של האחיות וצ'אוסקי, אדם שהתעורר רק צריך להתחבר ולפצח את הקוד הבינארי של המטריקס, כדי ללמוד איך להטיס הליקופטר בתוך מספר שניות. או אם אתם האחד, או אחד מהאחדים, אתם לא צריכים אפילו הליקופטר, אתם רק צריכים משקפיים מגניבות. חתולי צ'שר יכולים לגלגל את ראשיהם עם הרגליים, אייפדים זה בסיסי. משחק קווידיץ' לא מסתיים עד לתפיסת הסניץ'. והתשובה לשאלה האולטימטיבית של החיים, היקום, וכל השאר, היא 42. ממש כמו בחיים האמיתיים, עולמות דמיוניים פועלים בעקביות בטווח של חוקים פיזיקליים וחברתיים. זה מה שהופך את העולמות המורכבים האלה לאמינים, מובנים ושווים חקירה. בחיים האמיתיים, חוק הכבידה מחזיק את 7 ספרי הארי פוטר על מיליוני מדפי ספרים סביב העולם. אנחנו יודעים שזה נכון, אבל אנחנו גם יודעים שמאז ש-J.K. הקלידה את המילים קוסם, שרביט ווינגרדיום לוויוסה, חוק הכבידה חדל מלהתקיים בתוך טריליוני דפים שבספרים אלה. סופרי מדע בדיוני ופנטזיה בונים עולמות ממש באופן מילולי. הם ממציאים את החוקים, המפות, השושלות, השפות, התרבויות, היקומים, יקומים מקבילים בתוך יקומים, ומהעולמות הללו נולד סיפור אחרי סיפור אחרי סיפור. כשזה נעשה טוב, הקוראים יכולים להבין עולמות בדיוניים ואת החוקים שלהם בדיוק כמו שהדמויות שחיות בהם מבינות, ולפעמים בדיוק כמו, או אפילו טוב יותר, משהקורא מבין את העולם מחוץ לספר. אבל איך? איך שרבוטים על דף מעשה ידי אדם יכולים לשקף אור לתוך עינינו ששולחות אותות למוח שלנו, שאנחנו מפענחים לוגית ורגשית כנרטיבים מורכבים שגורמים לנו להילחם, לבכות, לשיר ולחשוב שהם חזקים מספיק לא רק להחזיק את העולם שהוא לגמרי מומצא על ידי הסופר, אלא גם לשנות את נקודת המבט של הקורא על העולם האמיתי, שממשיך רק כשמגיעים לשרבוט האחרון. אני לא בטוחה שמישהו יודע את התשובה לשאלה הזו, ועדיין עולמות פנטסטיים ובדיוניים נוצרים יום-יום במוחנו, במחשבים, אפילו על מפיות במסעדות שבמורד הרחוב. האמת היא שהדמיון שלכם והנכונות שלכם באופן פיגורטיבי לחיות בעולם משלכם, הם כל מה שאתם צריכים כדי להתחיל לכתוב סיפור. אני לא המצאתי את הוגוורטס או את הבר במלחמת הכוכבים, אבל כתבתי כמה מותחנים מדעיים לילדים וצעירים. הנה כמה שאלות ושיטות שעזרו לי לבנות את העולמות בהם הספרים האלה מתרחשים. אני מתחילה במיקום וזמן בסיסיים, בין אם זה עולם פנטזיה או זמן עתידני בעולם אמיתי. חשוב לדעת איפה אתם, ואם אתם עובדים בעבר, בהווה או בעתיד. אני אוהבת ליצור קו זמן שמראה איך העולם נוצר. אילו אירועי עבר עיצבו את הדרך בה הוא נראה עכשיו. לאחר מכן אני חושבת על תשובות לשאלות שעונות על הפרטים של העולם הדמיוני שלי. אילו חוקים פועלים פה? אני מכסה הכל, מחוקי כבידה, או לא, לחוקים של החברה והעונשים לאנשים שעוברים עליהם. איזה סוג של ממשל יש לעולם הזה? למי יש כוח ולמי אין? במה האנשים מאמינים פה? ומה החברה הזו מעריכה הכי הרבה? אז מגיע הזמן לחשוב על חיי היום-יום. מה מזג האוויר בעולם הזה? איפה התושבים חיים ועובדים ולומדים? מה הם אוכלים ואיך הם משחקים? איך הם מתייחסים לצעירים ולזקנים? אילו יחסים יש להם עם החיות והצמחים של העולם הזה? ואיך החיות והצמחים האלה נראים? איזה סוג של טכנולוגיה קיימת? תחבורה? תקשורת? גישה למידע? יש כל כך הרבה לחשוב עליו. אז בלו קצת זמן צפוף עם המשימות והתשובות לשאלות, ואתם בדרך לבניית עולם דמיוני משלכם. ברגע שתכירו את העולם שלכם טוב, כמו שאתם מקווים שהקוראים שלכם יכירו אותו, שחררו את הדמויות שלכם בתוכו וראו מה קורה, ושאלו את עצמכם, איך העולם הזה שיצרתם מעצב את האנשים שחיים בו? ואילו סוגי ניגודים עשויים להופיע? ענו על השאלות האלה, ויש לכם סיפור. בהצלחה בוני עולמות עתידיים!
המשיכו ללמוד עם הסרטונים האלה, ואל תשכחו להירשם. אל תפספסו אף הזדמנות ללמוד משהו חדש.